שאלה ג' מה המהירות המכנית לאחר? 2 שניות, 5 שניות, 10 שניות. אוקיי, מתחילים משתי שניות. אוקיי, איפה 2 שניות אצלנו? נו, פה. הנה, זה נגיד 2 שניות. נגיד 2 שניות. יופי. אז מה אנחנו רואים? שבשתי שניות יש איזשהו מהירות. אז אנחנו צריכים לדעת אותו. מה הנתונים? V0 יש אצלנו. 2 מטר בשנייה. זמן T יש אצלנו. וגם כן, בסעיף הקודם אנחנו מצאנו שבשלב הראשון התוצאה היה 1. 1 מטר שנייה בשנייה. וואו, הכל נתון. אז אנחנו כן יכולים למצוא את המהירות. בשתי שניות, כתבתי V2, זה מהירות בשתי שניות, אז מה אני צריך לעשות? V0 פלוס A1, זה תאוצה בשלב הראשון, כפול זמן T2, שתי שניות, זהו. מוסיפים מספרים 2 מטר בשנייה פלוס 1 מטר שנייה בשנייה וכפול T2 כפול 2 שניות. שניות מצמצמים, 2 כפול 1 2, 2 ועוד 2 4, אז 4 מטר בשנייה מצאתי. זאת אומרת, בתום של 2 שניות המהירות 4 מטר בשנייה. שאלה 2, מה קורה עם המהירות בתום של 5 שניות? פה 5 שניות, נגיד 4, 5, משהו כזה, נגיד פה 5 שניות. מה אנחנו רואים? אבא, מהירות 5 מטר בשנייה. פה לא צריך לעשות שום חישובים. אז 5 מטר בשנייה. איך אנחנו יודעים? לפי הגרף. יש. נו, עכשיו אנחנו עוברים מה המהירות בתום של 10 שניות. איפה 10 שניות אצלנו? נגיד פה. בעשר שניות גם כן יש מהירות. צריך למצוא. אוקיי, מה הנתון אצלנו? לגבי 10 שניות. אהה. קודם כל, התהליך ההאטה מתחיל בתום 8. עד 10 שניות עוברים 2 שניות. זאת אומרת, אוקיי, T3 אני רושם פה. הנה, T3 מכאן עד כאן. זה 2 שניות. זה כבר יש. כי כדי שלהגיע עד 10 שניות מ-8 צריך 2 שניות לקחת. 8 ועוד 2, 10. так, מהירות התחלתי גם כן יש, V0. 5 מטר בשנייה. וגם כן תאוצה בשלב השלישי אנחנו מצאנו. 1.67 מטר שנייה בריבוע. זהו, אז הכל יש. מה אנחנו עושים? V=AT, כי תאוצה היה שלילי אצלנו. הנה, אני השתמשתי את המינוס הזה וכתבתי לכאן. זאת אומרת, V0 אצלנו 5 מטר בשנייה פחות 1.67 מטר שנייה בריבוע וכפול כמה? 2 שניות. שניות מצמצמים, עושים חישוב ומקבלים 1.67. מה? מטר בשנייה. הופ, מטר בשנייה. אתם צריכים לדעת ש
1.67 זה שליש מהחמש. אתם יכולים לבדוק את זה, לקחת מחשבון ולכתוב 1.66666 כפול 3 ומקבלים 4.99999999. 5! זהו! פניתי לשאלה ג' תודה רבה. עוד מעט אני ממשיך ועבור לשאלה ד' אבל בינתיים תודה רבה. כל טוב. להתראות.